היי חברים, בוקר טוב. אז אני היום משתף שהייתי אמור לצאת הביתה, אבל אתמול עברתי ערב קרייסס עם כאבי ראש מאוד חזקים. בעקבותם עשו לי סיטי ראש ואפילו בדיקת LP באמצע הלילה. הכל בסדר. אבל כנראה שהייתי צריך להישאר לעוד יום השגחה. בכל מקרה, אני כבר יומיים אחרי הסבב של הכימותרפיה השני, ובסך הכל אני יכול להגיד שחוץ מהבחילות הנוראיות אני מרגיש טוב ועם מחשבה חיובית קדימה. זהו, מקווה שהיום הזה יעבור לי בשלום, ולשמחתי גם אשתי הצטרפה אליי שוב אחרי יום וחצי שלא התראינו, אז אני ממש שואב מזה כוחות ומקווה שיהיה בסדר ושמחר אני כן אצא הביתה. אז שיהיה לכם יום נפלא, ושוב, כמו כל סוף סרטון, אני אוהב אתכם, ותודה על כל הכוחות והאכפתיות והתמיכה שאתם נותנים לי. זה לא מובן מאליו. ביי.